אנחנו טסים לגיאורגיה! אנחנו לא טסים סתם, יש לזה סיבה מאוד מאוד מיוחדת. אנחנו עכשיו נתחיל לארוז. עוזבים את ישראל! בואו נראה מי מחכה לנו. בואו נעשה לכם סיור של החדר. אז למה יש כאן דלת? היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לבלוג טיסה. היום זה היום, אנחנו טסים לגיאורגיה, סופר מתרגשת. אני מוכנה, אז בוא נצא לדרך. בצד הנכון מה שנקרא. אומייגאד! היי! אני יותר את שלי בעולם, נשאר אותי באותו מקום עכשיו. עוד מעט טיסה! יאללה, יאללה. דיוטי פרי, לא נראה לי נקנה כאן משהו. יש לנו אוכל משהו. אה, נכון, לא אכלנו, אני רעבה. תודה. ארוחת צהריים לפני הטיסה. אני כבר בחרתי. אופה, אופה, אופה. אגב, היום יום ראשון, הטיסה ב5:30. איזה חתול חמוד! מחכים למטוס, שיגיע. בוא אלינו מטוס. הוא שם. הוא שם. הוא מחכה לנו. נכנסים למטוס! אני כבר עם קפוצ'ון. לי עדיין לא קר. יאללה, עוזבים את ישראל! ביי, ישראל! תודה רבה. עלינו למטוס, אנחנו יושבים אחד ליד השני, ניקיטה תפס באמצע, אני כמובן תפסתי ליד חלון כמו שאני אוהבת. ניקיטה קורא במגזין, יש כאן מגזינים, זה הדבר היחיד שיש כאן. יש כאן משהו מעניין? לא. תדבר קברנית, ראשית כל אני רוצה להתנצל על האיחור ביציאה. עליכם לחגור את חגורת הבטיחות כל זמן שבו השלט להידוק חגורות מואר. מזג האוויר קשום חלקי. מאחלים לכם שיהיה נעימה וחופשה נעימה בטיביליסי. תודה. תודה רבה. יוצאים מהמטוס. אנחנו האחרונים. ביי ביי. וואה, כבר שפה אחרת. מה זה, גרוזינית? יו, אני לא מבינה כלום. אני לא יודעת גרוזינית, אז אני הולכת לדבר אנגלית. בחוץ יורד גשם. הגענו לחורף, כשבישראל עדיין קיץ. יא, בוא נראה מי מחכה לנו. אף אחד כמובן. כאן קורונה, חובה מסכה כל הזמן.
והגענו לבית מלון, ועכשיו נלך לחדר שלנו. הוא ממש יפה כאן, וואי, דלת מרשימה כמו שעושים בסטורי, ואז כזה מוזיקה של המון וקיישן חשוך, אין אור, ויהי אור. מה, אני חייב כאילו להשאיר את המפתח? כן, אופה, כן, כן, מה, לא ידעת את זה? לא. ככה זה גם בישראל. צריך להשאיר כל הזמן את הכרטיס הזה בפנים. אימאלה, ניבלתי, הטלוויזיה עובדת ישר, הייתי בטוחה יש כאן מישהו. בואו! מה זה? ניבלת? מה זה פה? סוף סוף, הגענו הביתה, סתם לא. השעה עכשיו, הוא מגניב, זה מראה לי גם השעה בישראל וגם השעה כאן בגיאורגיה. כאן השעה 11:36, ובישראל השעה 10:36, שזאת אומרת שכאן מקדימים בשעה, אז הפסדנו שעה מהחיים, סתם לא. כשנחזור לישראל, אז נחזיר את השעה הזאת בחזרה. אתה מכיר את הבדיחה הזאת? מה אתה עושה? לא הבנתי איך אני סוגר, אני פתחתי את החלון, אני לא יודע איך אני סוגר אותו. אוקיי. כרגע לא נראה כלום, כי חשוך בחוץ, ממש מאוחר, למרות שיש לי אנרגיות. בדרך כלל בשעה הזאת אני כבר הולכת לישון מרוב שאני עייפה. בואו נעשה לכם סיור של החדר, האמת שמאוד יפה כאן. אז יש לנו את הדלת כניסה, שממש אהבתי, שהיא מלא, כמעט נפלתי, שהיא מעץ, וכאן יש וילון, אימאלה, למה אני כל הזמן שנייה נתקעת בדברים? חשבתי שזה תמים הוילון הזה, אבל לא, ניקיטה, קבל. אוי, אופה, תראה, כספת, ואפשר להכין קפה, תה, בטח הכל בתשלום, מקרר, מה יש כאן? כלום, אנחנו יכולים להכניס דברים, מה יש כאן? אוקיי, חלוקים, כפכפים, ידעתי שיביאו את המשטח הזה שאפשר לגייץ עליו, וקולבים, נחמד מאוד. אז קבלו את הדלת היפה הזאת של השירותים, שגם היא מעץ, ואני אראה לכם בפנים. ככה זה נראה מבפנים. וואי, תמיד כאילו בבית מלון הכל נראה הרבה יותר יפה. פנסי שמנסי. ווואי, הכיור. איך בא לי כזה בבית העתידי שלנו. אני אוהבת שהכל מעץ. אני ממש אוהבת עץ. זה מזכיר לי כזה סטייל בוהו. יש כאן מראה, מושמוש. ידעתי שיהיה כאן כל מיני סבונים, שמפואים. לבריאות, כל מיני דברי היגיינה, גם זה מסודר ממש יפה, לבריאות שוב פעם, או וואו, אוקיי, המקלחת ענקית יותר משלנו, איך אני מתלהבת כמו, לא יודעת מה, הדוש הזה מזכיר לי את הדוש שלנו, ויש גם כאן אחד כזה, ידני, אהבתי את הצבע, רוז גולד כזה, הכל כאן רוז גולד אני שמה לב, מגבות, יש כאן פן, קול, נייר טואלט, מוש מוש, ונעבור לחדר שינה, טן טן טן, יש כאן מראה שאני אוכל לראות עד כמה אני קרינג'ית. זאת המיטה, כמו שאתם רואים הם הלכו באמת על עיצוב של מלא עץ. למה יש כאן דלת? אין כאן כלום, אוקיי. בואו נראה את הנוף. אי אפשר לראות, בכל זאת רואים בקטנה, בטח בבוקר נראה יותר, אאוץ'. כיסא, שולחן, עוד חלונות עם נוף שלא רואים כרגע, טלוויזיה ותמונות מאוד יפות, אהבתי אותן. זהו, זה הסיור חדר שלי, סתם לא, זה הסיור חדר בית מלון. איך אתה מרגיש? מרגיש נפלא. מרגיש נפלא. אתה מכיר את השיר? לא. היי, מה נשמע? מצוין. מה איתך? ו... מרגיש נפלא? יפה, מרגיש נפלא. מרגיש נפלא. טוב, אז בואי לסרגי ואלינה. כן, אז נלך לחברים שלנו שאיתם באנו לכאן ונאכל, כי אנחנו רעבים. ונכנסנו. תראה לנו את ה-OOTD שלך. או, איזה חתיך. היי. מי זה? יש לך חברה? כן. איך קוראים לה? מיכי מצוב. מיכי מצוב. קבלו את הנוף המהמם מהחדר שלהם, אימאלה. לחיים, אלינוש. ימי. איך אמרתם קוראים לזה? חינקלי. חינקלי? כן. זה מאכל גרוזיני, גיאורגי. וואו, זה רותח. את עושה ביס, ואז את כאילו... שותה את המרק. אימאלה. יש בפנים בקר, זה ביחד עם מרק ופטרוזיליה. נשפך. את הצ'ופצ'יק את לא אוכלת. טעים. הצ'ופצ'יק לא אוכלים? הוא נועד רק בשביל האחיזה. אה, וואלה.
אוקיי. טעים. יש איזה טעם של קרפלח. של קיסונים. זה נראה כמו קציצה. בוא נאחד הטעימים. כל הארוחה הזאת עלתה כמה? 35 שקל. בארץ זה היה עולה הרבה יותר, פה הרבה יותר זול. קטע שבארץ זה היה מגיע עוד שעה. כן, זה הגיע ממש מהר. ועכשיו באמצע הלילה. טוב, אז עד כאן היום הראשון בגיאורגיה, הוולוג הבא הולך להיות היום השני. אני מקווה שנהנתם מהוולוג, ואם כן, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה וולוג חדש. ואני אשמח שתפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו בתיאבון כפרה. אז אל תשכחו לחייך ושיהיה לכם יום נפלא. ביוש!